צלעות יש? ארבע. וגם, יפה מאוד. איזה צורה יש ארבע צלעות שוות חוץ מריבוע? חוץ מריבוע, לאיזה צורה יש ארבע צלעות שוות? בוא נראה מי לא אמר. כן. מאויד. גם מאויד יש ארבע צלעות שוות. אז תשימו לב כשאתם מדברים על הריבוע, אתם רואים שיש ארבע צלעות שוות, זה עדיין לא עושה אותו ריבוע. אתם צריכים להתייחס גם למה? לזוויות, ובהמשך גם, יש עוד תכונות שאנחנו יכולים לבדוק. להפוך לצד השני. הנה, זה מה שעשינו. זה מה שאני עשינו. כן, הפכתם לצד השני? כן. והקיפול הבא, אתם מקפלים את הצלע של המחומש כלפי מעלה. לא את הלב, את זה. ככה? לא את הלב, אבל יש כאן שתי דקות. ככה? תקפלי גם את הקודקודים פה, שיראה כמו לב. ככה? אוקיי, תניחו את הלבבות שלכם על השולחן. אוקיי, עכשיו זה נראה שגם קיפלתם לבבות. אני מצאתי שיטה איך להעמיד את זה. הנה, לא מצאת שיטה, זה ככה אמור להיות. לא, זה אחר. ויש לי שאלה לסיכום. כולם עושים ככה, זה לא שיטה. לסיכום, אני רוצה לסכם. אז מה למדתם היום? סיכום? כן. גם ש... שאפשר מריבוע גם לבנות לב. ולמדתי איזה עוד דברים יש מאיזה מריבוע. ולמדתי גם על גיאומטריה. מה למדת בגיאומטריה? מה למדת על הריבוע היום? שיש, אני יודעת שכבר יש לו ארבע תכון, ארבע זוויות שעבוד וארבע צלעות שעבוד. אבל למדתי גם שנגיד מאויין ויש גם תלתון וטרפז ממשפחת המרובעים. אוקיי. למדת את זה דרך קיפולי נייר? כן. אוקיי. מהבנים, מישהו רוצה לדבר? אוקיי. מי מסכם את השיעור? בואי, תסכמי. למדתי שגם אם אני רוצה, כאילו, סתם ליצור משהו, תמיד אפשר ליצור כל דבר מריבוע. לדוגמה, הלב שיצרנו היום. הלב שיצרנו היום, כאילו, זה היה בהתחלה ריבוע פשוט. בצד אחד לבן, בצד אחד צבע, ומי כזה לבן והפך להיות לב שמעמידים אותו. מה קרה כשלמדת, כשהתחלת לקפל את הלב? כשאת בבית לוקחת נייר ומקפלת, את חושבת על הגיאומטריה או את רק מקפלת? אני חושבת על הגיאומטריה. למה את חושבת על הגיאומטריה? כי אני צריכה לדעת זוויות ישרות. כאילו אני צריכה לדעת איך להתאים את זה. ליצור מזה. אני מרגישה שגיאומטריה עוזרת לך גם לקפל? כן. אוקיי, אחרונה חביבה. מי שלא דיבר. בואי, את לא דיבר. למדתי ליצור עוד צורה מאורגמי שלא ידעתי. אוקיי, ומה למדת בגיאומטריה? כל מיני צלעות.
מה למדת? צלעות. של מה? מה זה צלעות? זאת אומרת, מה למדת? למדת על הריבוע, על מה למדת? על המלבן? מה למדת? מה ההבדל בין ריבוע למלבן? שיש לו, של הריבוע יש 4 צלעות שוות ולמלבן אין. אוקיי. יש עוד משהו שלמדתם, ואני מסכמת את השיעור. הנה, את בסוף לא דיברת בכלל. כן. אוקיי. למדתי מהשיעור, קודם כל את ההבדל בין ריבוע ומלבן. וסוף סוף ראיתי איך פעם מאוסר, איך שלא אומרים את זה. ולמדתי צורות שלא ידעתי קודם, ולמדתי לעשות את זה. אוקיי, ננת? כן. היה לכם כיף? כן. אתם רוצים הרבה שיעורי גיאומטריה? כן. או הרבה שיעורי אוריגמי או ביחד? ביחד. נכון? לעשות אוריגמי בלי גיאומטריה זה פחות מעניין, נכון? יותר קשה. אני חייבת לסיים. אם מישהו מדגדגת לו בטן והוא לא יכול, אז ניתן לו, אבל סיימנו. תודה רבה.